אני רוצה להציג את עמנואל. עמנואל הוא פסיכולוג קליני מדריך, הוא פסיכואנליטיקאי מנחה במכון תל אביב, לפסיכואנליזה בת זמננו, מלמד ומדריך במכון תל אביב. אז עד שאתה תבוא, לקהל הנכבד, אני רוצה להגיד רגע לפני שאנחנו מתחילים, כמה שורות מתוך סארג'נט פייפר ומועדון הלבבות השבורים, ככה הציטוט. We are Sergeant Pepper, Pepper's Lonely Hearts Club Band. We hope you will enjoy the show. Sergeant Pepper, Lonely Hearts Club Band, sit back and let the evening go. אז אני אדבר על בדידות האנליטיקאי דרך ההתנסויות האישיות שלי בטיפול. רגע, איך לעמוד כדי לא להם. אין כמטופל. ואין כמטפל, ואשתדל שזה יצא כמו בטיפול, ישיר, קונקרטי, אסוציאטיבי, בלי הבניות תיאורטיות מורכבות. עכשיו, לשיחה הזאת אני חייב להזהיר אתכם, לשיחה הזאת יש שני חלקים. הראשון, שזה אתה כבר התחיל על המסך, הוא מעין פתיח שירוץ בשני ערוצים נפרדים, אחד זה על המסך ויזואלי חלומי, והשני מילולי שאני אנסה להציג בו את גבולות הגזרה של תחושות הבדידות כפי שאני הכרתי בפרקטיקה הקלינית שלי. ואחרי הפתיח הזה אני אדבר כבר ללא תמונות על זיכרונות מה שבאמת יורם קרא לו הממואר הקליני הזה. ובכן, הבדידות הקשה ביותר שראיתי הייתה ללא ספק במחלקה משפטית סגורה שבה עבדתי שני עשורים עם מטופלים שכולם הושפזו בכפייה לשנים, חלקם הגדול לאחר ביצוע פשעים חמורים במצבי התפרקות פסיכוטית קיצונית. ההתפוררות הנפשית לוותה במצבי התפרקות, לוותה תמיד ב... הוא אובדן כמעט מוחלט של קשר לא רק עם הזולת, אלא של האדם עם עצמו, כך שלעיתים קרובות לא נותר שם מי שיחוש בדידות. אביא כדוגמה התרחשות זהירה כזאת שאינה דרמטית בכל קנה מידה. מטופל אחד שדווקא הקוגניציה שלו הייתה יחסית לא שחוקה, עשה משהו שהייתי מגדיר אותו כניסוי מדעי. הוא חפר גומחה בחצר המחלקה אליה היו מוציאים את המטופלים אחר הצהריים, והטמין בה קופסת סיגריות ריקה. מטרת הניסוי הייתה לברר אם זה שחופר היום את הגומחה הוא אותו האיש שאולי יבוא למקום הזה למחרת היום, ואם המקום הזה בכלל יישאר אותו מקום, ואם יש בכלל הדבר הזה שנקרא מקום, ואם קופסת הסיגריות תהיה אכן קופסת סיגריות. דמיינו לכם את העולם שבו הנפש הזאת נמצאת, עולם ללא זיקות ברורות בין זמנים, מיקומים ואירועים מקריים, שבהם הדמויות והתחושות מרצדות בלי שניתן להבין מהם מבובי העני ומהן הבבואות האחרות הצצות ברקע. זאת באמת בדידות מעבר לכל בדידות, כשאין לאדם גם את עצמו. כמובן שבקליניקה הפרטית אין תופעות מסוג זה, אבל יש הרבה אנשים שמרגישים מאוד בודדים בעולם. אחד המקרים הקשים שפגשתי הוא הבחור שמגיע אליי לקליניקה מזה 12 שנים, שהקשר איתי הוא כנראה הקשר היציב והרציף ביותר שיש לו. לדבריו, הבדידות שלו קשה מנסו. יש לו שניים, שלושה חברים מימי תיכון, שפעם בכמה חודשים הוא נפגש עם אחד מהם לבירה, אבל הקשרים האלה נתונים לניתוקים וריבים, לעתים לשנים. הוא בחור נאה, הוא בדרך כלל מאוהב במישהי שאין לו קשר איתה, עוקב אחריה ברשתות חברתיות,
בלי להעז ליזום אינטראקציה. בארבע השנים האחרונות זו מישהי במקום עבודתו, הוא רואה אותה במסיבות שהחברה מארגנת, מפעם לפעם נתקל בה במסדרון או מעלית, אך אין סיכוי שיגש אליה או ינסה לכתוב לה. ההיקשרות שלו מאוד דביקה, ובו בזמן רחוקה. ולא רק לאובייקט האהבה, לכל אובייקט. כל השנים שאני מכיר אותו, הוא עסוק ברכישת דירה לעצמו, והרי דירה בתל אביב גם היא אובייקט נחשק. הוריו העמידו לרשותו אמצעים לכך, אף ניסו לשכנוע שיבצעו את הרכישה בעצמם כדי לחסוך ממנו חיפושים ויסוסים, אך הוא אינו מוכן שיחליטו עבורו. שנים הוא בוחן דירות למכירה באינטרנט, לפעמים אף ניגש לראותן, אך לעולם לא יגיע להכרעה. מלא דירה, הוא מראה לי את נעליו הבלויות, מראה את הקרע באחד מהם ומתלונן שהלך לקנות זוג חדש, נכנס לחנות ומיד יצא, כי הבין שלא יעלה בידו לבחור. אילו רק הייתה לו מישהי שהייתה מחליטה בשבילו. אבל המחשבה על המישהי הזאת מיד הופכת לחלום אימים, כי הרי היא תעשה ממנו סמרטוט. עובדה שזה מה שקרה גם לאבא שלו. ברור שהיא תשפיט ותשפיל אותו, הוא יהיה מול התינוק חסר ישע. הוא חייב לשמור על עצמו ולהתרחק מאישה כמו מיש. ובכל זאת הוא ממשיך לסרוק את השוק באתר ההיכרויות. מקבל לא מעט לייקים, אך לא מעז לענות עליהם. לעתים נדירות, כשמצליח לגייס את כל כוחותיו הנפשיים, הוא יוצא לדייט, ואז יושב שם מול בחורה עלום שיתוק. פעם מישהי שדווקא מאוד מצא חן בעיניו אמרה לו, טוב, אני רואה שאתה נרדם, והלכה. גם מולי לוקח לו זמן להתניע את הדיבור, והחלקים היותר חיים בו הם אלה שבהם הוא מתלונן שהטיפול הזה הרס לו את החיים. כמה כסף ושנים הוא בזבז על הטיפול הזה. תשמע, אמנואל, הוא אומר לי, אל תיעלב, אבל נגיד שבמקום לבוא אליך כל השנים האלה, הייתי בא לזונה, לפחות הייתי נהנה. פעם כנראה הייתי נפגע, הוא מציין באיפוק נעליו, שהוא בא לכאן מבחירתו, שהוא חופשי לבחור גם לא לבוא, והוא היה עונה, אבל אני כבר נקשרתי. אתה הרי פסיכולוג, אתה מההתחלה ראית שאני חלש ורופס ואין לי אישיות, ודאגת שאני אהיה תלוי בך כדי להוציא ממני את הכסף. אנו רואים מיד את ההבדל בין שתי הבדידויות האלה. לעומת בדידותו של אדם פסיכוטי שאין לו במה להאחז, הבדידות של המטופל הזה היא בדידות שיש לה אובייקט שמכונן אותו כסובייקט. למרבה הסבל זה אובייקט נבזי, חודרני ונצלני, שהשתלט עליו מבפנים כמו וירוס בוגדני, והפך אותו לחסר אונים, משועבד ומחובר לאובייקט חיבור נואש ותלותי. במקרה זה בדידותו אינה נובעת מהיעדר האובייקט, אלא מנוכחותו העודפת. זה משהו שבאמת שי, אתה אמרת לפני. כל ניסיון להשתחרר מחניקת האובייקט מציב אותו מול אימת הבדידות שמבריחה אותו חזרה אל לפיתת האובייקט הרע. הדינמיקה הזאת מאפיינת גם את הווריאנט השכיח והמתון יותר של הבדידות שכולנו מכירים מהקליניקה. גם שם ישנה היאחזות באובייקט פנימי אדיש ומתסכל, שמולו הסובייקט חווה ביטול וזלזול כלפי עצמו. דוגמה סטריאוטיפית היא מטופלת שבדידותה מביישת ומדכאת אותה, והיא מנסה למצוא פתרון על ידי, נו מה, מציאת זוגיות. כל דייט חדש מפיח בה תקוות חדשות, אבל עם כל התקרבות, במוקדם ובמאוחר, מתגנבות ללבה אכזבה ובדידות. היא חשה שהוא כל פעם הוא אחר,
אינו ממש מבין אותה, תגובותיו אינן מדויקות, לא מרגישה שהוא מראה מספיק אהבה, ואם כבר מראה, אז לא בדרך הנכונה מבחינתה. והרושם הוא שכל ניסיון של בניית קשר זוגי שלכאורה אמור להפיג את בדידותה, מוביל לבדידות עמוקה יותר. גרסה אחרת, אם כי הפוכה של הסיטואציה הזאת, היא בדידותם של אנשים שחיים בזוגיות. זוגיות של בדידות משותפת, במובן שהם שותפים להרגשה שאין להם שום דבר במשותף. לעתים קרובות, במאמץ נואש להשיג פיסת עושר גנוב, הם מנסים לייחס בסתר באנשים בודדים אחרים שכמותם כמהים להשכיח מעצמם ולו לרגע קט את כובד בדידותם. מה כל כך מרתיע אותנו בבדידות? מה רע בי להיות לבד? מה פשר המרוץ אחר הזוגיות, התאומות? מדוע אנחנו זקוקים לכפילות הזאת? אז המומחים מאפלטון ועד עגל ופרויד הסבירו זאת בכך שהתודעה היא תמיד מפוצלת וכפולה. אני נמצא בדו-שיח עם עצמו, והזוגיות התודעתית הפנימית מחפשת זוגיות במציאות שתתקף אותה. אמנם הטכנולוגיה העכשווית כביכול פתרה זאת, כי בעולם של היום כל אחד כבר חי בזוגיות מאושרת עם מכשרו הסלולרי, וייתכן שהכיסופים לזוגיות הם נחלת העבר, מעין שריד אטביסטי בגוף, כמו עצם הזנב. אבל ככל שניתן להתרשם עד כה, הנפש האנושית בכל זאת מרגישה אומללה לנוכח הבדידות, משתוקקת לפגוש בעולם מישהו שיעניק לה הדהוד והבנה. לא משכנעים אותה המומחים הטוענים שבהינתן הלא מודע לא ניתן להגיע לידיעה והבנה מלאה. הנפש, כנגד כל היגיון, ממשיכה לחלום את חלום ההבנה. במידה מסוימת אפשר לטעון שהתהליך האנליטי עוצב כך שהוא גם בונה וגם הורס את החלום הזה. הסטינג הטיפולי מחולל בנו געגוע אל המפגש שבו לא נהיה יותר לבדנו, שנמצא הד נכון אצל האחר הנכון. בהקשבה המתמסרת, הטוטלית, שהמטפל מעניק לנו, תמונה הבטחה שסוף סוף זה יקרה. שגם אם אנחנו מנועים מלהבין את עצמנו, יש כאן אחר, מיוחד, חכם ומקשיב, והוא זה שיבין אותנו, והבדידות תתפוגג. אז אני הולך להעיד בפניכם על שברו של החלום הזה, על הבדידות. זהו ממואר קליני על בדידות בפסיכואנליזה ולא מעבר לה. אפשר ל... כן. אז תחילה אני אפתח בזווית המטופל. היום במבט לאחור מאוד קל לראות את עוצמת ההיקשרות שחוויתי בלי שבאמת ידעתי זאת. לכל אחד, עוצמת ההיקשרות שחוויתי בלי שבאמת ידעתי זאת לכל אחד משלושת המטפלים שהיו לי. כמה נוח וטבעי היה לבוא ולהחליק אל תוך הבועה הטיפולית שהדמות הזאת יצרה עבורי, בעצם נכונותה לשמוע מה עברתי, אמרתי, חלמתי. מלאני קליין כנראה צודקת. זה באמת דולה מתוך המעמקים את הירסול האימהי הקדום והנשכח. אולי דווקא בגלל שהטיפול בנוי על החייאת הגעגוע הטרום שפתי ויצירת האשליה של ההבנה ללא מילים, לא פעם הרגשתי בדידות באותם רגעים רבים למדי, שבהם המטפלת או המטפל, לאחר שהקשיבו לרוב קשב, היו פותחים את הפה, ותוך דקות ספורות הרגשתי
עמום ונעלב מחוסר ההבנה ובעיקר מהחירותו של האחר. המטפלת הראשונה שלי הייתה שומעת את סיפוריי ומסכמת. אז יש קושי בביסות רגשי, או אז יש קושי בשליטה על דחפים. ובאמת היה לה נורא קשה איתי. הייתי מגיב לאמירות כאלה בסרקזם אירוני, ובדיעבד אני מבין שהייתה נפגעת מחוסר ההבנה שלי כלפיה. פעם בפרץ ייאוש שהטיחה במילים שנשמעו לי סוף סוף המילים שלה: אבל למה אתה לא יכול להגיב בצורה תרפויטית? ונורא התביישתי, גם כסטודנט לפסיכולוגיה קלינית שאמור להיות תרפויטי, וגם כסתם בן אדם שקולט שמסב סבל לזולתו. שני אנליטיקאים שטיפלו באחריה בשתי אנליזות, אחת לקניינית ואחת שכנראה צריך לקרוא לה נורמלית או קונבנציונלית, היו יותר מנוסים, מן הסתם יותר מתוחכמים, אבל גם איתם חשתי לעתים קרובות את הזרות של האחר ואת אלימות הפירוש, כמו שאולניה אמרה, שלו בדרך, שבדרך כלשהי תמיד צרמה וצרבה לי. באנליזה הלקניינית שאליה אני עובר עכשיו, פרקטיקת הפירוש שאנליטיקאי מעניק למטופלו היא קודם כל חיתוך או קיצור הפגישה. היו כמובן גם פירושים מילוליים שלפחות חלקם הרשימו אותי באניגמטיות המסקרנת שלהם. אבל חיתוכי הפגישות אף פעם לא התקבלו על דעתי כפירושים שנועדו ללמד אותי משהו חיוני, להפך, הם תסכלו והרגיזו והפכו את האנליזה לזירת מאבקים בלתי פוסקים. האשמתי את המטפל שלי במל פרקטיס, איימתי שאזוב, וראיתי שהוא מתקפל ומעריך מעט את הפגישות. אם כי כעבור זמן מה, כמו בסך הדעת, מתחיל שוב לקצרן. לקאן טען שחיתוך הפגישה זהו אמצעי לחשוף את הסובייקט לעיווי של האחר, להמחיש את זרותו וליצור עבור המטופל הזדמנות לחוות את מלוא הממשות של הבדידות הקיומית שלו. וזה כנראה נכון, אבל לא הייתי מוכן להשלים עם תרגול את הבדידות מהסוג הזה. המשכתי באנליזה כי היו בה דברים משמעותיים אחרים: הקשבה דרוכה למילים ולהתגלגלויותיהן, הצבעה מיידית על תמרוני הסתרה, זיוף או איפוי מצידי, וחשיפה מפוקחת של בנאליות והכרות של חשיבה במושגים קומונסנסיים מקובלים. הוקסמתי גם מההתנסחויות הלקניאניות שמגנטו אותי אז במאגיה האקזוטית שלהם, ודי אהבתי את ההתרחקות המופגנת של המטפל מכל שמץ של ניסיון ליצור איזו חמימות מתנחמדת. עד רבה, הייתה הדגשה ברורה של האמת הערומה של הניקור הבין אישי. הבדידות הייתה נוכחת בכל רגע, מורגשת, מודגשת, ובדיעבד עליי להודות שהיה לזה אפקט משחרר ומעצים. עברו שנים והתחלתי את האנליזה השנייה, שהייתה במידה רבה ההפך מקודמתה. אני מניח שמבחינה סגנונית, פורמלית, ניתן להגדרה כמה שמקובל היום על רוב אנשי המקצוע, מין בסיס סוויניקוטיאני בטעמי פסיכולוגיית עצמי וטבלון התייחסותי שבאותה תקופה היה בתחילת פריחתו. אבל מעבר למאפייני סגנון, היה שם האנליטיקאי עצמו, אדם שעורר במיד המון חיבה ואמון בשל עדינות, רגישות ולא מעט הססנות ופגיעות שחשתי בו. היחס אליי היה מכבד, מאוד אוהד, הטיפול כוון לעודד קשרות וליצור מרחב של פתיחות וקרבה. זה הנעים, ואכן גרם לי להיקשר, אם כי עורר גם ספקות שנבעו מהחלקים הציניים, או אם תרצו הנרציניים שלי, באשר לאמיתות החיבה הטיפולית הזאת. מה שפרנצי כבר לפני 100 שנים קרא הצביעות המקצועית.
הנחמדות שהמטפל אמור להפגין מתוקף תפקידו ביחס לפציינט. והרי כל מטופל מודע היטב למלכותיות הסטינג הטיפולי ולמחויבותו המקצועית של המטפל לגלות חיבה יזומה כלפי הלקוח. אז עם החינוך הלקניאני פרוידיאני שלי יכולתי בקלות לראות בכך העמדת פנים לא מודעת שמטרתה להימלט מחרדה קשה שאוחזת בשני הצדדים כמו שביון לימד אותנו, וגם הכחשת עוינות סמויה, או במילים של פרנץ אני מצטט, הצביעות המקצועית שמאחוריה הסתתרה אנטיפתיה כלפי המטופל. מובן מאליו שהחביבות היתרה הנה גם ניסיון להסתיר ולהכחיש את הבדידות והזרות שעורבות לנו בכל מפגש בין אישי. את הזרות הרגשתי גם בניסיונות הפירוש שלעיתים היו עבורי מובנים מדי, אבל למזלי האנליטיקאי שלי הבין מהר שהמטופל הזה כנראה רוצה לשמוע רק את עצמו, והניח לי מה שנקרא זרם איתי ואפשר לי לפתח את יכולתי להיות לבד בנוכחות האחר. אני באמת חייב לו תודה גדולה על ההבנה הזאת, לא מובנת כשלעצמה, הבנה שאיננה הבנת אותי, כי אותי אי אפשר להבין, כמו שאי אפשר להבין אף אחד מאיתנו כאן, אלא הבנת הצרכים שלי במפגש האנליטי. זה אולי באמת הדבר העיקרי הנדרש מהאנליטיקאי, בזכותו יכולתי להמשיך להרגיש גם את הפערים בינינו, אבל לא הרגשתי בדידות. וכך הודות לנוכחותו שם, לרצונו לפרוס עליי כנף כדי לאפשר לי להיות מי שאני, יכולתי לשחק ולשוחח באנליזה עם המיינד שלי. בולס באמת דיבר, אני חושב שאופרית הזכירה את זה, דיבר פעם על התנאים לשמירת הבריאות הנפשית, והזכיר את הביטוי של חנה ארנד, דיאלוג של שניים בתוך אחד. כלומר, סכנש האדם עם נפשו, כתנאי להתפתחות מערכת יחסים אינטרה-פרסונלית בריאה, כמובן במקביל לקשרים הבין אישיים. אני חושב שזכיתי להתנסות באנליזה שלי בדו-שיח כזה עם נפשי, וזה אפשר לי לגלות תגליות אנליטיות יקרות ששירתו ומשרתות אותי לאורך השנים, כולל כולל התגלית שזאת האנליזה הנכונה מבחינתי. מצד שני, לפעמים זה היה אולי קצת בודד לאנליטיקאי שלי. גם הוא רצה מפעם לפעם לשחק, לפתוח בדיאלוג, ולא להיות רק קצת דילם במונולוג שלי המופנה אליו. אני אומר זאת בלב נחמץ. צר לי שלא יכולתי להיענות אז למשהו שאין החוץ לו ואולי לשנינו, אבל ביותי אנליזנט הייתי מרוכז בעצמי. זאת הרי הפריבילגיה של המטופל ליהנות מהפוזיציה של עוד מעלתו התינוק. לכן האפיזודות דווקא נדירות יחסית של חשיפה עצמית של המטפל שהיו אז באופנה ושכוונו מצדו ליצור יתר הדדיות וקרבה, נחוו אצלי כניתוקים והותירו אותי בתחושת בדידות. כך אגב היה בכל הטיפולים שלי. אני מודע לכך שמחברים רבים סינגרו על חשיפה עצמית של המטפל, ואולי נוכל לדבר על זה, אבל במקרה שלי אצל שלושת המטפלים שלי, גילוי הזום של פרטים או עניינים אישיים ודעות פרטיות, השאיר אותי תמיד במבוכה וחוסר אוריינטציה, כמו קרא את מסך הטרנספרנס ששמר עליי וחשף בטרם עת את הזרות והנפרדות שלנו. אם כי זה פתח בפני את הצוהר אל הבדידות, הנזקקות והפגיעות של המטפלים שלי, ובדיעבד אני נוטה לשער שגם לזה יש ערך תרפויטי עבור המטופל, שקשור למימד היפוך התפקידים הבלתי נראה בין הצדדים. כי בכל אנליזה יש כנראה אלמנטים סמויים של אנליזה הדדית. המצאתו ידועה לשמצה של פרנצי.
ישנם רגעים, וייתכן שהם רבים הרבה יותר ממה שאנו מזהים, בהם המטופל משמש, כפי שסירלס קרא לזה, תרפיסט לאנליטיקאי שלו. ויכול להיות שזה חלק חשוב, אפילו מהותי, בתהליך הריפוי וההבשלה של המטופל, שדרכו נרקם חיבור אורגני יותר בין הצדדים הילדיים האגוצנטריים שלו לאלה שצומחים להיות בוגרים, מסוגלים ומעוניינים לקחת אחריות לשלומו של האחר. כמו שאתם רואים, אנחנו מגיעים כאן אל המטמורפוזה, הטרנספורמציה של האנליזנט לאנליטיקאי. לקאן טען שזאת בעצם המטרה של האנליזה. ולא משנה אם האנליטיקאי האתרי יעסוק בפרקטיקה הטיפולית אם לאו, העיקר שעיווי האנליזנט יותמר לתשוקה מסוג חדש, עיווי האנליטיקאי. כפרפרזה על הרעיון הזה אפשר להבחין או לעקוב אחר האופן שבו התהליך האנליטי, בתהליך האנליטי מופעי הבדידות השונים שהמטופל מתנסה בהם משנים צורה ומבנה ונעשים הבדידות המזוקקת והמרפאת שהמטפל נושא בנפשו. בדומה לאמרה הילד או אבי המבוגר, ניתן לומר אנליזנט הוא מדריכו של האנליטיקאי. במובן זה חוויות הבדידות ומוגבלות ההבנה שהמטופל מתוודא אליהן במהלך הטיפול הם המשאבים והאוצרות שבאמצעותם הוא פועל כמטפל. אולי בגלל זה ז'אן מישל קינודוז יצא להתייחס ליכולת לשאת בדידות כאחד הקריטריונים החשובים ביותר לקבלה להכשרה במכונים פסיכואנליטיים. הנה חומר למחשבה עבור חברי ועדת הקבלה שלנו, ויורם אתה אחד מהם. כפי שאתם רואים, אנחנו עוברים כאן לבדידות האנליטיקאי. ואני פונה עכשיו להתנסותי הממשית בחוויית הבדידות ביותי האנליטיקאי. הדבר הראשון שמכה בי כשאני סורק את זיכרוני הוא שאני דווקא לא מצליח לזכור חוויות הבדידות עם המטופלים שלי. אם כבר עולה בי תחושת הבדידות, זה קורה בעיקר מול עמיתי האנליטיקאים. עכשיו, זה כשלעצמו ממצא מעניין. איך זה שדווקא בקרב החברים למקצוע אתה מוצא את עצמך מבודד ולא זוכה באופן טבעי לאיזשהו הד עוטף וביתי. וזה לא רק שזה אני, האמנואל הזה, מרגיש ככה. אני די שומע את זה מכולם. התרפיסטים בדרך כלל חוששים מתגובות אחריהם למקצוע. כל הצגת מקרה עתידית מעוררת מתח, המון מתח, כמו כניסה לטריטוריה עוינת, שרב הסיכוי להיפגע בה, ואכן רבים יוצאים משם עם אלם קרב. זה מוזר, כי זאת הרי הזדמנות נפלאה ללמוד, ובדרך כלל יש מאמץ מכל הנוכחים, או לפחות כוונה טובה, לתמוך ולעודד את המציג. ובכל זאת, איפשהו תמיד מסתתר את הציפייה, שזה כמו שאומרים לילדים קטנים, זה ייגמר בבכי. אני נזכר עכשיו כמה שעות ביליתי על הספה האנליטית בתלונות מרות על חברותיי להכשרה, חברותיי היקרות והאהובות הנמצאות כאן, לאחר שהצגתי שעה טיפולית בקבוצה. למה זאת אמרה ככה? ולמה זאת התכוונה שהשתמשה דווקא במילה היא? וכמה הן נעולות בקונספציות המיושנות שלהן, ואיזה בדידות זה כשאתה שונה ואחר וחריג. לקח לי שנים לשמוע אחרים אומרים זאת כדי להבין שכל אחד הוא אחר וחריג ובודד. בוודאי שאפשר להציע הסבר לכך. הרי כמו בכל אומנות, יש במקצוע שלנו תחרותיות רבה, שמייצרת חשדנות, ביקורתיות יתר, פגיעות נרקיסיסטית, קנאה, וממקמת כל תרפיסט בעמדה של אומן מיוסר ומבודד. אבל אני חושב שזה הולך מעבר לתחרותיות, כי בניגוד לשאר האומנויות, רק אצלנו אי אפשר
לראות באמת את תוצר העבודה. ה-O של הסשן לא ניתן לשום צורה של צפייה. כמובן שאפשר לנסות לספר את הפגישה, להבין ורבטים, להציג מקרה, אבל ברור שהדבר עצמו הוא נסתר. אי אפשר באמת לדעת איך הקולגה עובדת, ואי אפשר להראות לאף אחד את העבודה שלך. זה מזכיר לי שלא מזמן, באחת ממחירות האומנות הפומביות באיטליה, נמכר ב-30,000 יורו פסל בלתי נראה. אף אחד, כולל הפסל ורוכש היצירה המאושר, אינו יכול לראות אותו. זה קצת אנלוגי לסיטואציה שבה אנחנו נתונים. כמו נמצאים בחור שחור שממנו לפי חוקי הפיזיקה, שום אינפורמציה לא יכולה לצאת החוצה. הניתוק מהעולם שזה גוזר עלינו, יש בו אלמנטים של חוויה פסיכוטית. מי ששומר עלינו מהפסיכוזה הוא כמובן המטופל. הוא גם השותף המציאותי היחיד שלנו לצפייה בתוצר העבודה לא ניתן לצפייה, והוא גם התוצר עצמו. ובכל זאת גם המסתורין הזה אינו הסיבה העיקרית לקושי להציג את עבודתנו בפני העמיתים והעולם. כי בניגוד למקצועות אחרים בהם ניתן לעשות הפרדה בין המקצועי והאישי, אצלנו הם תמיד בערבוביה. מה גם שמתוך התחדדות החושים שמכווננים לחלקים הכאובים והשבורים של המטופלים שלנו, אנחנו בעצמנו נעשים יותר שבריריים ופגיעים. לכן נדמה לי שלא ניתן בכלל להציג את עצמך עם המטופל בלי להיות חשוף ומבויש, בלי להרגיש, כמו שאמר מאיר אריאל, שכולם רואים לך את הלבנונית. כמובן שעם הזמן לומדים להפגין שליטה ומיומנות, כמו שאני משחק אותה עכשיו, אבל כולנו יודעים שזה רק מיסוך. גם זה סוג של צביעות מקצועית. אז לאחר שסקרתי את רגשי הבדידות שלי מול העמיתים, התחלתי להיות מוטרד. איך זה שלא עולות במוחי חוויות הבדידות מול מטופליי? בוודאי היו חייבים להיות שם רגעי זרות ובדידות. מדוע איפה כל מה שמופיע בתודעתי היא תחושת השותפות הגורלית בין שתי נשמות שחלקו יחד מסע סודי שאין איש יכול לדעת את רזיו. זה בהחלט מרגש, מרטיט מיתרים עלומים וזקים בנפש. אבל בכל זאת, עם המתודה הפרוידיאנית הספקנית, מעורר גם שאלה האם אין זאת אידיאליזציה של הקשר הטיפולי, אם כן, מהו הצורך באידיאליזציה הזאת. אז מדלן ווילי ברנג'ה הציעו את המונח בסטיון, המגדל המבוצר ביותר בתוך חומת הביצורים. בסטיון בשדה האנליטי זהו מצב בלתי נראה שנוצר כשהתהליך האנליטי מפסיק לחתור אל גילוי האמת, והאנליטיקאי, בלי להבין זאת, מתבצר בבסטיון והופך לשותף להסתרה כדי להתחמק מהכאב הנפשי הכרוך בעבודה האנליטית. האם ייתכן שאותה תחושת שותפות הגורל הסודית שהמטפל חולק עם המטופל, אותו חיבור נפלא שנוצר באנליזה, בד בבד עם היותו בהחלט חלק אותנטי של הקשר הטיפולי, משמש גם לבריחה מכאב הבדידות? עם המחשבה הזאת בחנתי שוב את זיכרוני. לא היה קשה להיזכר ברגעים רבים של חרדה וחוסר ביטחון שמלווים את ההיקשרות לא רק של המטופל, אלא גם של המטפל. הרי זה קשר פורח באוויר, חלקי, מוגבל, שמוסכם בו מראש שעליו להסתיים ושעלול להסתיים בכל רגע. הבדידות שעל האנליטיקאי לשאת כחלק בלתי נפרד מיהודו, בהכרח קשורה לידיעה שבמוקדם או במאוחר, המטופל יהיה זה שירצה לעזור. לפחות כך אני מאמין שזה אמור להיות. המטופל הוא זה שצריך לקחת את ההחלטה על הסיום, והמטפל הוא זה היודע שעליו להינטש. הידיעה הזאת תמיד ניצבת ברקע, ותחושת הבדידות היא חלק
בלתי נמנע ממנה. לקאן בדרכו אקסטרווגנטית תיאר זאת כך. האנליטיקאי משמש למטופל אובייקט. אבל איזה מין אובייקט הוא? ובכן, במונחי השלבים הפסיכוסקסואליים של פרויד, האנליטיקאי הוא אובייקט אנלי. הוא חשוב ויקר וקרוב ואהוב כשהוא בתוך הגוף, בצינורות המעיים, אבל סופו להיות נשטף בצינורות הביוב. זאת אולי דוגמה כיצד הסרקזם האירוני של לקאן משמש תמרון הגנתי שנועד להסוות את המרירות והפגיעות של האנליטיקאי, היודע שככלות הכל עליו למצוא את עצמו בלתי נחוץ, נטוש ובודד. אני מעלה בעיני רוחי את שיירת המטופלים שעזבו אותי לפחות בתחושתי בתרמת. חלקם פשוט נעלמו בלי לומר מילה, חלקם פיתרו אותי באחת ובבוז, חלקם מרתו את הצבאי בכן ולא ואולי, כנראה בדומה לסגנון שבו עזבתי אני את האנליטיקאי על הקנייני שלי. בדיעבד אני חושד בי שרציתי לחתוך לו בחזרה. ואכן חוויית הסירוס תמיד מתלווה לסיומים שאינם טובים דיים. כמו כל סירוס, כמו בכל סירוס, שני הצדדים יוצאים מזה מופסדים, אבל בדרך כלל רק האנליטיקאי נשאר במלוא המודעות לאובדנו וסירוסו. לפני כמה שנים נעזבתי כך על ידי מטופל חריף ומבריק במיוחד, שעורר בי חום והתפעלות, אבל כנראה גם קנאה, והשאיר אותי בתחושות החמצה וחוסר מסוגלות. בספרות כתוב לא מעט על הקנאה של המטופלים בנו, אך לא נהוג להזכיר את קנאת המטפל במטופלו, על אף שזאת תופעה שלדעתי קיימת בכל טיפול. כעת במחשבה השנייה אני תוהה עד כמה הקנאה שחשתי אז חסמה את שנינו, השאירה אותנו בודדים ולא אפשרה למטופל להמשיך. זה מביא אותי למימד נוסף של בדידות האנליטיקאי. הוא חייב לדעת לשים את עצמו בצד. או אם להשתמש במונח ההגליאני, אפרופו פילוסופיה, אוף היבונג, לשים את עצמו לעל באלף, לבטל או לשלול את עצמו. תודה לרקפת על התורה הזו. עליו להיות מוכן לוותר על הפרסונה והסובייקטיביות שלו, אפילו אם הוא מזדהה עם הזרם האינטרסובייקטיבי דרך אגב. כי בכל מקרה, מתוקף תפקידו הוא מכפיף את עצמו לפנטזיה של המטופל שמבנה את התהליך הטיפולי. המטופל מלהק אותי לתפקיד בתיאטרון הבובות האישי שלו, ועליי להיכנס לשם דרך הדמות הזאת, ומשם לפעול כמטפל. לפעמים זה הופך אותי לדמות גרוטסקית או מגוחכת בעיני עצמי. יותר מעשר שנים אני מטפל באישה שאפשר להבחן את ארגון אישיותה כפסיכוטי. כשהגיעה לטיפול הייתה אווילית ודיסוציאטיבית. כעבור זמן מה סיפרה שמזה 7 שנים עובדת במה שהיא קראה מכוני ליווי. הניתוק מהמציאות והבדידות הפנימית אולי שמרו עליה מפני ההתפרקות. לאחר כשנה בטיפול היא הייתה מעט יותר צלולה, ועזרה הכוח להפסיק את עבודתה בזנות. החלה לטפל בקשישים והתפרנסת מזה עד היום, וחיה בגפה. לפני 6 שנים דרשה במפגיע ממני לעבור למתכונת האנליזה, שעד כה בעצם, עד היום, היא אולי הדבר העיקרי בחייה. היא אישה אינטליגנטית, אבל מחשבותיה משובשות ומבולבלות. קשה לעקוב אחרי מרוצן, ובעיקר קשה לקבל על עצמי את הבבואות שהיא משליכה עליי. אני רואה בהן את דמותי מעוותת, כמו בביתן צחוק עם מראות עקומות. זאת גם לא אנליזה במובן הקלאסי, על אף שעם הזמן זה מתקרב לשם, אלא יותר מכל מעין משחק בקשר, שבו עליי לרוקן את עצמי מעצמי כדי לאפשר לה להשתמש בי בצורה הנכונה עבורה. כדי להדגיש
שאין זה שימוש באנליטיקאי כמסך רק להשלכות המטופל כמו שחשבו פעם. אנחנו מבינים היום שאין זה מציאותי לפנטז שמישהו יכול להעלים את נוכחותו הממשית, את פרצופו, צורת דיבורו ותנועתיותו, את אופן חשיבתו, ואין בזה גם כל צורך. אך אני מאמין שיש צורך להעמיד לרשותו של המטופל את החומרים שמהם האישיות שלנו קורצה, כדי שיוכל להרכיב מהם את המשחק משלו. גם אם אותנו זה ישיר בבדידות מסוימת. כאן עולה על הפרק נושא הפיתוי. נכונותו של האנליטיקאי לשים את עצמו בצד, לשלול את עצמו, יוצרת חלל ריק של תוכו נשאבת הפנטזיה הטרנספרנציאלית של המטופל. האנונימיות של המטפל ושתיקתו נחוות מצד המטופל כאניגמה מפתה. כך על פי לפלנש מחולל האנליטיקאי את הפיתוי אל תוך האנליזה. הפיתוי הזה במקרים רבים אינו מודע גם למטפל. הנה רגע קטנטן וכאילו לא חשוב בתחילת הפגישה. יום חורף קריר, המטופלת נכנסת וממלמלת ספק לי ספק לעצמה, אולי אני אשאיר בינתיים את הצעיף. אני עונה אוטומטית, מה קר לנו, אז נדליק את המסגן? היא נשכבת על הספה ואומרת לי בנימה מחויכת, אתה פונה אליי בלשון רבים, קר לנו. אני מופתע, לא שמתי לב בכלל, היא מוסיפה, כאילו אתה מתייחס אליי קצת כמו ילדה. אני חושש שמה היה בזה משהו מקטין ושואל, מה זה היה מפטרן כזה? היא אומרת, לא, אבל כזה פורס עליי חסות. אני דווקא אוהבת את זה. תראו מה אפשר למצוא בזוטות חסרות המשמעות האלה. הסשן האנליטי כביכול עוד לא התחיל. היא עוד לא הסירה את הצעיף. לא שקעת את בחלומות והפנטזיות שרוצה לחלוק איתי. ואני בלי מיסים כבר תובעת קורא פיתוי. מדבר אליה ברבים על תחושת הקרירות בגוף שלה, שהופך לגוף אחד שלנו, קר לנו, ועל הנפש המשותפת שלנו, שצריכה אולי לנקוט בפעולה מעשית, שנדליק את המסגן. וכן, זה משרה עליה תחושה של ילדה שהוכנסה תחת כנף משוחחת. הפיתוי הזה, שכביכול פועל מעצמו כמו נול ביד ההורג, איננו רק מיומנות של בעל מלאכה. למיטב הבנתי, זהו חלק מהאתיקה המקצועית שלנו, המצווה על המטפל ליצור תנאים בהם קל, נוח ובטוח למטופל להחליק אל תוך אותה בועה טיפולית שבה נפשו תוכל למצוא מזור והתארגנות מחדש. וכאן אנו מגיעים אל עוד מימד של בדידות האנליטיקאי. דווקא בגלל שהוא אחראי באופן בלעדי לפיתוי המטופל אל תוך האנליזה, הפיתוי אל החיים בלשונה של ברכה אטינגר, הוא נושא גם באחריות מלאה לביטחונו ושפיותו של המפותה. על פי אטינגר, הפיתוי הבראשיתי ואחריות המטפל כ-responsibility, יכולת היענות או יכולת מענה, קשורים זה בזה בקשר בל ינתק. האנליטיקאי הוא זה שאחראי על המטופל שיתמסר לטיפולו. הוא זה שעליו לתת מענה, במיוחד ברגעי משבר, כשהמטופל עובר אפיזודות של מצוקה נפשית וערעור השפיות. זאת אחריות ללא רחמים, ללא הנחות, עליו לשאת אותה בבדידות מוחלטת. כפי שאתם מבינים, אינני מתכוון בזאת לאחריות משפטית, אם כי גם היא אינה רחוקה בעיתות האלה, אלא לאחריות מוסרית הרובצת על המטפל בינו לבין נפשו.
אני זוכר אנליזן צעיר שנשאב בהתלהבות לתהליך האנליטי, ובשלב כלשהו החל לחוש שהוא מאבד את עצמו ואותי, גולש אל דמדומי השפיות. הוא פלט אז, העבודה שלכם מסוכנת. אני זוכר את החלחלה שפשטה באותו רגע בגופי. כן, העבודה הזאת היא סכנה. הוא אמנם אמר זאת בלשון רבים שלכם, אבל למעשה כל מטפל ניצב מול הסכנה הזאת לחלוטין לבדו ונושא באחריותו לבדו. זאת האחריות שלא הדרכה ולא ועדת האתיקה לא יפטרו אותו ממנה. אחריות סופית, אולטימטיבית. והיא זאת שבסופו של דבר גוזרת על האנליטיקאי את בדידותו. תודה.